כמה כסף לקחת לטיול? אז באמת שאלה מעולה. הודו, אחד מהיתרונות הגדולים של הודו, היא שיכולה להיות מאוד מאוד זולה לתרמילאים. מצד שני, יש אנשים שלא מחפשים טיול בגסטהאוסים וטיול תרמילאי, אלא רוצים מלונות יותר טובים. אז אולי אני אתייחס לתרמילאים יותר שבינינו, נכון? חבר'ה הצעירים, אחרי צבא, אנחנו משתחררים, אנחנו רוצים לנסוע לטיול ארוך. זה לא אותו דבר כמו מישהו שנוסע בטיול קצר בעוד שבועיים שלושה, אבל אני אתן את התשובה שלי לגבי אנשים שנוסעים בטיול ארוך. אתה בן 20, 22, אין לך הרבה כסף בחיים, לרובנו, נכון? אלא אם כן אבא שלך מיליונר. ואתה נוסע לחצי שנה בהודו, זה אומר שאתה מנסה לעשות את זה הכי זול שאתה יכול. אני יכול להגיד לכם שתרמילאים שישנים בגסטהאוס, תרמילאים שנוסעים להרבה זמן, חצי שנה למשל, ורוצים באמת לחסוך, אני יכול לספר לכם שמוציאים פחות מ-1,000 דולר לחודש. פעם היו אומרים 300 דולר לחודש, 500 דולר זה התקציב של המתחפשים, האמת שהיום זה קצת יותר. בוא נגיד שמי שהכי שומר על המחירים הזולים, יכול להוציא, התרמילאים אני מדבר, שבאמת לוקחים את הגסטהאוס הכי זול, לא אוכלים כל דבר וכל היום במסעדות, בטח לא שופינג, וגם לוקחים איתכם שותף לחדר בגסטהאוסים, יכולים להוציא אולי אפילו 500 דולר בחודש, אני לא מגזים, 500-700. תרמילאים שקצת יותר רוצים להרשות לעצמם, 1,000 דולר, 1,200 דולר, יש גם 1,500 דולר, ושוב, יש גם 2,000, 3,000, 4,000 דולר, אנשים באים ורוצים ככה להתפנק יותר במלונות יפים. פירוט ההוצאות ליום, גסטהאוס, אוכל וקניות. דיברנו על כמה כסף לקחת, בואו נדבר על איך לוקחים את הכסף. טרבלר צ'קס זה קצת אאוט, זה מה זה 90's. היום יש כספומטים, אתה מוציא מהכספומט ומקבל כסף. לקחת כספומטים פשוטים, ישראכרט, ויזה, כל הסופיסטיקטד מביניכם עם דיינרס, אמריקן אקספרס, לא הולך. בהודו צריך משהו פשוט שעובד, תבדקו שכרטיס האשראי שלכם יכול להוציא בחול. יש כספומטים בכל מקום היום. יש משבר בחודשים האחרונים בכמות שטרות הכסף בהודו, אני לא יודע אם אתם יודעים, זה משבר. לפני שהוא משפיע עלינו, התיירים הבכיינים, זה משפיע גם על מיליארד הודים. אין הרבה מזומנים, וזה בכוונה, ראש הממשלה החליף את כל הכסף במדינה, והם רוצים שיהיה קצת פחות מזומנים, ושהודים יתרגלו להשתמש בכרטיסי אשראי. אז אי אפשר כבר למשוך 10,000 רופי כמו פעם בכל משיכה, לפעמים היום זה מוגבל ל-2,000, 3,000, 4,000, 5,000, אז תנסו למשוך מה שאתם יכולים מהכספומטים, אבל בגדול תיירים מסתדרים, ואתם יכולים גם להביא קצת דולרים להחליף שטרות של 100 דולר מדי פעם, אבל לא צריך כבר טרבלר צ'קס לדעתי.